באמצעות האלמנט פרוגרס ניתן לתת ביטוי להתקדמות בתהליך, תהליך של רגיסטריישן, תהליך של הורדה של קובץ וכו'. מבחינה ויזואלית, פרוגרס אלמנט מוצג כפרוגרס בר מומלץ כאשר משתמשים בפרוגרס html אלמנט לציין את, את ההתקדמות במספר פלוס הסימן אחוז ולשלב זאת בין תג ההתחלה לתג הסגירה של פרוגרס כך שבמקרה שהדפדפן לא תומך בפרוגרס אלמנט עדיין נראה משהו על המסך שיש לו משמעות. באמצעות האטריביוט מקס מתארים את הערך המקסימלי שאליו הפרוגרס בר יכול להגיע, באמצעות האטריביוט ואליו מציינים את הערך הנוכחי. כאן נדאג לשלב את האחוז של מה שנעשה עד כה מתוך המקסימום שיכול להיות. כלומר, אם במקום 100 היה רשום כאן 550 למשל, היינו דואגים לרשום כאן 10%. בואו נראה את התוצאה כרגע.